עזוב את הסמינר, שאל אותי ישר שאלה. מה שאלת? את כל התורה שאני למד לך עכשיו בחמש דקות? אתה למד אותי תורה. אז מה? שאלה ספציפית שם. אתה יכול להוכיח שהדברים האלה קיימים? איזה דברים? שכל התורה הזאת זה אכן דבר באמת שהיה... בוודאי, הנה. למה שאני אחזור בתשובה? בבקשה, שמעתי. שמעתי. בוא תקשיב עכשיו טוב. תענה אבל השאלות שלי. אתה מוכן לקבל אם אני צודק? או שאתה לא מוכן לקבל? ואתה מוכן לקבל אם אני צודק? לקבל את הדברים שלך? כן. ותסיק מסקנות גם. טוב. חוקר משטרה בבית שמש אמר לי שהוא לא מאמין בתורה. לא מאמין, כמו, תוכיח. אמרתי לו, אתה יודע מה? שאל לך שאלה. בא אליך בן אדם, אומר לך שהוא, באים אליך שני בני אדם ואומרים לך שראו את פלוני גונב. הוא אומר שהוא לא גנב. למי אתה מאמין? לשניים או לאחד? אמר לי לשניים. אמרתי לו, אם יהיו שישה שיעידו שהוא גנב, זו עדות יותר טובה? אמר לי, כן. אם יהיו שישים, אמר לי, טוב מאוד. אם יהיו 600 עדים שיעידו, אמר לי, מצוין. 6,000, מעולה. 60,000, וונדרפול. 600,000, אמר לי מספיק. אמרתי לו, במעמד הר סיני. אומרים שהיה מעמד הר סיני. התחלתי איתך, רגע, תכף נגמור עליך, שנייה. במעמד הר סיני היו 600,000 איש גברים, מגיל 20 עד 60, חוץ מנשים, חוץ מטף וזקנים, וחוץ מערב רב, שהיו כפול מיוצאי מצרים. זאת אומרת, מיליונים מעידים, שראו ושמעו את הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, וזה אחרי 10 המכות. האם זו עדות או לא? וכל עדות הייתה פעם. כל מי שבא לעיד בבית משפט זה על פעם, פעם קרוב או פעם רחוק. אם שני עדים זה עדות, מיליונים לא עדות? מה אתה אומר? ככה אומרים. אומרים. ככה אני תמיד שמעתי וככה מספרים, שהיו מיליון... גמרנו. היה נפוליון. ככה אומרים, ככה מספרים. הייתה מהפכה הצרפתית, ככה אומרים, ככה מספרים. וככה כל ההיסטוריה, ככה אומרים, ככה מספרים. אז אם לא, אין מה ללמוד. ואפילו הערב הזה, מחר, ישאלו אותך, היית, ראית את אמנון? כן, התווכחתי איתו. פעם זה היה. ככה אומרים, ככה מספרים. אתה מבין? עכשיו אני רוצה שתבין עוד דבר. אבל אותו חוקר משטרה אמר לי כך. זה שכתב את התורה, הוא כתב שהיה מיליונים. מאיפה אני יודע שהיה מיליונים? נכון? אמרתי לו, יפה, גם כן, נכון? אמרתי לו, בוא נשים את ספר התורה בצד עכשיו, ואני אשאל אותך שאלה. האם אתה מכיר את חגי ישראל? אמר לי, כן. שאלתי אותו, חג פסח לזכר מה? אמר, זכר ליציאת מצרים. אמרתי לו, יפה. חג שבועות לזכר מה? אמר לי, מתן תורה. אמרתי לו, נפלא. אמרתי לו, שאלה קשה עכשיו. תאמר לי, האם לפני שנה, החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. זה לא שאלה קשה. אמרתי לו, שאלה קצת יותר קשה. לפני שנתיים, היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, שלישית מסובכת ודומה לשנייה, מטעה. לפני 3 שנים, היו או לא היו? אמרתי, היו. אמרתי לו, עכשיו שאלה רביעית, תפול בפח. לפני 4 שנים, היו או לא היו? אמר לי, נודני, כל שנה יש. שאלתי אותו, ממתי התחילו? אמר לי, מיציאת מצרים. אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, המרחק רק שיבר, אתה לא שומע. זאת אומרת, אתה בעצמך מעיד שכל שנה ממשיכים את העדות מיליונים יהודים לזכר מה שהיה. בכל העולם. לא עושים זכר למה שלא היה.
עושים למה שהיה. אז זה בלי התנך. עכשיו שאלתי אותו עוד שאלה. אמרתי לו, תגידי, הייתה שואה? אמר לי, כן. איפה אתה יודע? אומר, יש אנשים עד עכשיו מספרים ביד. אמרתי לו, מה יהיה בעוד 10 דורות? לא יהיה. אמר, יש יד בשם. אמרתי לו, אפשר לעשות. אמר, יש כבשנים. אמרתי לו, נבנה. יש תמונות. אמרתי לו, בכל פוטו אני אעשה לך. נו, מה הוכחה? יום השואה. יום השואה, יבואו כל העולם יחישו, וכמו שהיום מכחישים שני היסטוריונים גרמנים ואחד אמריקאי, מכחישים את השואה, ואף על פי כן העם היהודי קבע יום אחד שכולם מתייחדים עם זכרם, יום אחד כל שנה. זה לא ישכח מעם ישראל לדורות. כן או לא? רגע, כן או לא? כן, די, רגע, רגע. אם יום אחד בשנה זה טוב, אם כל יום בשנה נזכור, זה עוד יותר טוב, נכון? אם יהיה חובה כל יום נזכור, יש מי שיכול להכחיש אותנו? אף אחד. ואם כל כמה רגעים נצטרך לזכור, ודאי וודאי שזו עדות בלתי פוסקת. אי אפשר לשבש את העדות, נכון? ככה אנחנו. תפילין. ארבע פרשיות בתפילין. מה כתוב בהם? יציאת מצרים. מזוזה בכל דלת. אתה נכנס ויוצא מספר פעמים ביום בדלתות. מה שם הזכר? יציאת מצרים. קריאת שמע פעמיים ביום. מה מזכירים? יציאת מצרים. שלוש תפילות שמתפללים ביום. מה מזכירים? יציאת מצרים. ברכת המזון שמברכים, מה מזכירים? יציאת מצרים. קידוש בליל שבת, מה מזכירים? יציאת מצרים. אין רגע אחד כמעט בחייו של היהודי שהוא לא נתקל ביציאת מצרים במתן תורה. אתה יכול לבוא להגיד לי, אני יודע, זה היה פעם, זה לא, הנה, תסתכל בדלת, זה היה אתמול. אבל תשמע מה שאני להגיד לך. כן. יש תמונות, יש הוכחות שזה קרה, יש סרטים, אתה רואה, אתה רואה שאתה... מה, אתה לא שומע מה הסברתי לך? מהתנך, כל הדברים, הסיפורים... יש סרט... הסיפורים שכתובים... יש סרט... יש סרט, עשרת הדיברות. אני יודע, שאני ראיתי סרט... יש סרט... סרט המדע, שנייה, אני ראיתי סרט המדע, שאומרים החוקרים ומדענים, שהם לא בטוחים אם פה קבור רחל או פה קבור אברהם... גברנו. ואתה מאמין למדענים? אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, זאת הבעיה. בוא אסביר לך. אני לא מזלזל חלילה. סליחה, שמעתי אותך. מה השם שלך? ניר. אתה יודע שיש פפירוס בהיידן שנתגלה ב-1888 ובו מתוארים עשרת המכות שהיו במצרים על ידי כתב עיתונאי מצרי מלפני 4,000 שנה לפי הזיהוי של הארכיאולוגים המומחים? הפפירוס מכיל את דבריו של סופר מצרי בשם איפובר. מרוח הדברים של הכותב, ניכר בעליל שאין הוא כותב שירה או נבואה כלשהי לעתיד, אלא תיאור קשה של מאורעות יוצאי דופן שהוא עד להם. החוקרים הצליחו לשחזר רק חלקים מהפפירוס. אנו מביאים מקצת מן ההקבלות בין פסוקי התורה לפפירוס המצרי. ספר שמות. ויהי הדם בכל ארץ מצרים. פפירוס, מכות בכל הארץ, דם בכל מקום. ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. פפירוס, הנהר הוא דם. ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, כי לא יכלו לשתות ממימי היאור. פפירוס, האנשים נרתעים מלטעום, בני אנוש וצמאים למים. ספר שמות, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. פפירוס, כל החיות ליבם בוכה, הבקר גואה. ואתה, שלח העז את מקנך ואת כל אשר לך בשדה, כל האדם והבהמה אשר ימצא בשדה ולא יאסף הביתה, וירד עליהם הברד ומתו. פפירוס, ראה, הבקר הופקר ואין איש שיאספם יחד.
כל אחד מחפש רק את אלו החתומים בשמו. ספר שמות. ויקם פרעו לילה, הוא וכל עבדיו, וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. ויהי בחצי הלילה, ואדוני היכה כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעו היושב על כיסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. פפירוס. אמנם כן, בני הנסיכים הושלכו לעבר הקירות, בתי הסוהר חרבו, הייתה צעקה גדולה במצרים. הנחמה נשמעת בכל הארץ, מעורבת בקינות. והשם הולך לפניהם יומם, בעמוד ענן, לנחותם הדרך, ולילה, בעמוד אש, להאיר להם. פפירוס. ראה, האש עלתה גבוה גבוה, ולהבתו הולכת נגד אויבי הארץ. ונמצא הצילום של הפפירוס פה אצלנו, ותוכל לנסוע לשוויץ ולראות אותו בעצמך, שזה מעיד הוכחה שאין כמותה נוסח שדומה למה שנכתב בתורה לאחר מכן. הוא כתב את התיאור שלו לפני, התורה נמסרה אחרי, והפפירוס הזה נתגלה. אתה מבין בכלל מה זה ממצאים ארכיאולוגיים? יש חוברת שלמה שתוכל להשיג אותה בארגון ערכים, ששם מביאים לך שכל ממצאי ארכיאולוגיה לא מכחישים, הפוך, מאמתים את כל מה שעבר על העם היהודי. בדיוק הפוך. רק לא למדת במקום הנכון. אתה צריך ללכת לסמינר דחוף. תשאל מאלף ועתה ויענו לך. תשמע, אנחנו לא עם של טמבלים. עם חכם ונבון העם הזה. עם ששואל שאלות. עם שלא קונה חתול בשר. לא, אתה לא יכול להשוות את זה לשואה, שבשואה יש תמונות. אתה לא שומע? זה לא כמו התורה. אתה לא שומע מה אני אומר? אני שואל אותך שאלה, מה זה תמונה? אתה יודע שאני יכול לצלם אותך עכשיו? ולשים לך ראש עכשיו של השכן שלך, זה עם הזקן כבר, לעשות אותך חוזר בתשובה? מה בסדר? מה אתה לא... היום יש! מה יבוא עוד 100 שנה, 1,000 שנה? יבוא אחד כמוך ניר, ויגיד, שואה, 1,000 שנה! כן, אתמול היה משהו, אני ממין, אבל לפני 1,000 שנה, לך תדע. בסדר, אבל עד גם לא היו מצלמות בידו, ולא היו תמונות. לא צריך, יש יותר טוב, אתה לא ממין. נכון, עד אז, נשמרו את כל זה בארכיונים. מה, אתה לא שומע? מה, אתה לא שומע? מזוזות יש בכל העם היהודי. אלפי שנים. תפתח אותה מזוזה של יהודי שבא מאתיופיה, בא מרוסיה, בא מאירופה, בא מספרד, בא מסין. תפתח, זה אותו דבר. יש לך תיעוד היסטורי יותר מזה. תפתח כל תפילין שבעולם. יגאל ידין מצא ממערות במדבר יהודה תפילין. בדיוק כמו שיש אצלנו היום, לפני 2,000 שנה. זה לא תיעוד היסטורי? יש לך יותר טוב מזה? אותו ספר תורה בכל העולם במשך 3,300 שנה לא השתנה. וכולם כשמוצאים ספר תורה אומרים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, כל הקהל אומר. ואם זה יש יותר אות או פחות, הוא פסול, לא קוראים בו. אתה מדבר על עדות? יש מישהו שיש לו עדות יותר מזה? כל היהודים מסתובבים עם ציצית, תמצא מישהו שיש לו ציצית עם 9, או עם 10, או עם 6, כולם 8. איך זה? אלפי שנים? ולא היה טלפון שבור? לא השתבש משהו? לא. למה? כי התורה צוותה לא תוסיף ולא תגרע. כלום לא השתנה. אין לך דבר אותנטי יותר מזה. אין עם בעולם שיש לו דבר כזה. אין עם שחייב את עמו לעשות כזה דבר. אתה מבין מה אני מדבר? זאת אומרת, אתה לא צריך עדות של תמונות. יש לך הרבה יותר מזה. כל שנה חוזרים על קריאת התורה. כל שנה בכל העולם, מיציאת מצרים, קיבלנו את התורה,
כל הזמן, כל היהודים קוראים בספר תורה, כל הזמן גומרים אותו, כל פעם שמחת תורה מתחילים מחדש, מבראשית, ועוד פעם בלי הפסקה. אלפי שנים. מישהו מחויב באיזה עם ללמוד את ההיסטוריה שלו, כל שנה מחדש לגמור אותה? אין דבר כזה. רק העם הזה. ומישהו מכחיש אותנו? חוץ מהשמאל בארץ? האמריקאים לא יודעים את זה? המוסלמים לא יודעים את זה? הבסיס לתורה שלהם זה תורת ישראל. על זה לטמן דפליק, על זה אין חולק. ואתה יהודי שגדל בבית ספר דתי ולא יודע את זה. בושה. לכן אמרתי לך עכשיו, מקצת מן הדברים הלוגיים שתבין כמה לא בדקת, לך לסמינר בעזרת השם, לך לסמינר, תבדוק, תברר ותרקוד משמחה שזכית להגיע לפה הערב.